המסע שלכם ממשיך בבריכה של הקיבוץ. מי מהמתמודדות נשארת מחוץ למשימה? לא ידענו את מי לבחור. אני נראה לי הייתי בוחרת את רוני. עמית התנדבה על הכחזה על עצמה. ופה על זה! הייתי הכי מהר שאני יכול. יש לי משהו להוכיח, אז אני דופק ספרינט של החיים. הבנות ביתרון על הבנים! פתאום הפור הפך לעיקור. רוני מסתבכת! מה הבעיה לחתור? והבנים מנצחים! אם היינו מקשיבות אחת לשנייה, בלי האגו המסריח הזה, היינו לוקחות, כי גם היינו בפעם. אם את פחות טובה במשהו, אז אל תעשי את זה, כי יש בנות יותר טובות. בגלל דברים כאלה את יכולה ללכת הביתה עד בעצמך. המשימה היינו מבועסות, אבל ראינו את הסטייס. מקום, מה זה נחמד? וואו, איזה יופי. שוט גן על הפוך. שמו לנו כזה מלא חטיפים. מה זה כל הפינוקים האלה? מה שם את כל החטיפים של האקסטרה, הרימו את המצב רוח. וניל בלגי, עם מלא אחד הטעימים. וואו, גונה. קלאס, אה, קלאס. נתן, תביא לי שוקולד. אין, שוקולד פשוט מעלה את המצב רוח. אין מה לעשות. תביאו לי את השמן בצל. אהבתי את הברביקיו ואת השמן בצל. אהבתי, אהבתי. מה זה חיכיתי לספייס? הרגשתי שאני מתחברת לכולם, שיש לנו שיח משותף, ואנחנו אוכלים, אנחנו צוחקים. נרגעים קצת מכל הטירוף שעברנו במשימות האחרונות. בנים, איך הייתה לכם היום המשימה? זה מסקרן אותי, כי אנחנו היינו עסוקות בעצמנו. לנו, קטלנים, יש לנו שיתוף פעולה מצוין עם כל החברי הקבוצה שלנו. אז זה היה יותר קל. זה ניכר. בהתחלה, עקפנו אתכם, אתם יכולים להגיד שלא. נכון. עקפתם, אנחנו לא אומרים שלא. עקפנו אתכם בהתחלה, כי גם מצאנו את המפתח לפניכם. אתם שמתם לב לך, מה קרה בהתחלה שלנו למשימה? אה, לא, אבל לא יודע, לא. לא, לא. בספייס היה... היה סוג של ויכוחון שלי ושל נדב. בואו נגח, אני אוכל... אני בהתחלה, לא בהתחלה. הבנת אותי גילו? עם הגוסות. אוריאן, מדהימה. היא גם יפה, גם חכמה, גם מצחיקה. תיזהר, לא אגב בשפתיים. עוד לא הייתה נשיקה, אבל זה היה כמעט ממש קרוב. לא, אבל אני... מודח לי את האהובה, חצוף. תגיד לי, חצוף! אוריאן מאוד יפה. שמתי עליי, ככה מהיום הראשון כבר דפקתי מבט. אני רוצה עם אחד גדול, אני מפחדת שהוא יגיע לי בשפתיים. אחי, מתחרה בך. אני מפחדת אחד, הנה, בוא. מה אתה רוצה, ממישהו מתחרה בך? שמע, היא מאוד יפה. אבל אני עוד לא יודע מה יקרה, כי היא די קרה אליי. היא קרה אליי, היא לא... עוד לא נפתחה אליי. אין בעיה, אוריאן. בגידה, אני מחשיב את זה. מה אתה חופר, אחי? מה, אבל הוא לא נגע בשפתיים. אחי, כל היום, אני כאילו איתך, אתה פעם אחת לא אמרת לי כאילו משהו עליה. אם היית אומר לי משהו עליה, הייתי תופס מחק, אבל אתה לא אמרת. לא, הוא חופר גילוי שלו. אני אוהבת דברים שלי. היא לא שלך, אחי, מה אתה מבלבל את המוח? וואו, והיא שלי, והיא לא חפת, והיא שלי. ואני כולי כזה, בסדר, בוא ניסה, אם אנחנו בספייס, כאילו, בוא נהנה. אני של אמא, אני לא של אף אחד, אני של אמא. ניסיתי לחתוך את זה, כאילו, לא, אבל הם המשיכו לצרוח. אז היא לא שלי, קודם כל היא לא שלי, אין בעיה. קודם כל, אחד, אתה עוד לא עשית את הצעד הראשון. תתחיל לצעוק עליי, ואני לא מבין, לא מבין מה רוצה ממני. מכולי אמרתי את זה באמת בצחוק. לא ידעתי שהוא ככה יצא עליי. עכשיו, כאילו, מלא? זה היה לא לעדי. מה יש לכם, הכל טוב? קצת מגזים. מה אתה מביא? לא, מבלבל את המוח יותר מדי. אני מבלבל את המוח. אין לי עצבים לריב איתו עוד. כאילו, אין לי מה לדבר איתו. וואי, תקשיבו, תירגעו, זה ממש... מה יש לכם? מול הפנים שלי, אורי שלי, סבבה? רגע. זה, אם אתה נוגע בשפתיים... מה אני מגיעינו? גם אתמול וגם לפני יומיים הרגשתי כאילו דחוי. אמרתי בצחוק, כאילו, אל תעשו את זה, בצחוק. קודם כל, תהיה אמיתי עם עצמך ואז תדבר, סבבה? אמיתי. אתה לא אמיתי בשום צורה. אתה צודק, אתה עושה נכון, אני לא הייתי שואל את זה. מה אתה עושה נכון? אתה לא היית כאן בכלל. נתן ולירן התחברו ממש. וכאילו, הסתכלו במבט שופט שתיהם, זה מה שאני הרגשתי. בחיים חשבתי שאני אגיע לסיטואציה שאני אדבר יותר עם בנות מאשר עם בנים, וזה כאילו עצוב. אבי אבו רומי. מה העניינים? איזה כיף, מה שלומך? כיף לי להיות פה. עוד מעט אנחנו נפגוש פה חלק מהמתמודדים, והבנתי שאתה, בין זה שאתה זמר תותח על, אתה גם מבין במערכות יחסים. תשמע, מניסיוני הדל והדלוח, אני נותן ככה עצות מדי פעם... מה, כותבים לך ואתה... מתייעצים באופן פרטי, אתה יודע, בהודעות פרטיות. מוצא לזה זמן ככה ביום-יום, הם לא באים ממקום של, אתה יודע, שהם רואים איזשהו פסיכולוג או איזשהו... הם מרגישים כאילו הם רואים חבר והם מדברים איתו. מתמודדים, אמורים לבוא לפה, והם לא יודעים שאנחנו הולכים להציע להם איזו הצעה מאוד מעניינת. הם יצטרכו להגיד האם הם לוקחים את ההצעה, שזה אומר פליפ, או שהם מוותרים עליה. סקיפ. אוקיי. אגב, מה אתה היית בוחר, פליפ או סקיפ? תשמע, אם היית אומר לי עכשיו, אני לוקח אותך טיול מטורף בחרמון, לא ראיתי שלג בחיים, נגיד. לא ראית שלג? בחיים לא ראיתי שלג. אז אם עכשיו היו אומרים לי, אבי, בוא, לוקחים אותך עכשיו לחרמון, לראות שלג ולעשות חיים, אז אני כאילו לא משנה מה עומד על הכף. אז תן לי להפתיע אותך, אבי. אתה הולך לראות עכשיו שלג, והרבה שלג. אוקיי. אתה מוכן לזה? אני מוכן לזה. פליפ או סקיפ? פליפ. אתה יודע, זה עבד לי מקודם.
מדברים בינינו, היה בינינו שיח מאוד עמוק, האמת, בין הבנות לבנים. אין בינינו בכלל תחרות, אנחנו באמת הכי מפרגנות אחת לשנייה. ואני שומעת כאילו צלצול. עצרו, עצרו, מתקשרים. מה? הלו. פתאום אני מקבל שיחה בפליפ. לדב? כן. קודם כל, זה טל מוסרי, אבל תשאיר את השיחה הזאת בינינו שאף אחד לא ידע מי מדבר איתך. אין בעיה. אתה רואה את הגבעה? שנמצאת לידכם שמה, בספייס? כן. בוא תעבור את הגבעה, תעלה. אל תגיד לאף אחד כלום, פשוט תלך. אני מחכה לך כאן. לאן הבחור הולך? הוא בדרך. יש רק מקום אחד בו כל הסודות נחשפים. אור זוטי מביא לכם את כל מה שקורה מאחורי הקלעים, בבנים והבנות מסע. אה, טל, מה זה? גדלתי עליך, לא השתנית. אה, אור זוטי, הסודות נחשפים, עכשיו, פרק חדש. חכה! שלום נדב. שלום לך נדב, מה העניינים? ברוך השם, מה נשמע? אתה מכיר את אבי אברומי? כן, מכיר אותו. באמת? היית כבר בהופעה שלו? חייבים להזמין אותו. אנחנו נדאג לך נדב, אל תדאג. איך הולך נדב? הכל בסדר? ברוך השם, סתם, עכשיו כזה התעצבנתי. למה? כי אביב כזה מנסה להוציא אותי רע. אביב, ומה הקשר שלכם? אתם לא באותה קבוצה? אנחנו באותה קבוצה, אבל יש איזה מישהי אחת שכאילו אנחנו, לשתנו זה נראה כאילו שהיא נראית טוב. ואנחנו כאילו צריכים להרגיש. אה, נו, אז תגיד מההתחלה שהכל סובב סביב בחורה. אבל מה עושים כששני גברים מאוהבים באותה אחת? בסוף זה הכל תלוי בה. נכון. היא זאת שקובעת מי זה שמעניין אותה יותר, ואין פה יותר מדי על מה להתווכח. אתם צריכים לשבת, לדבר ביניכם, ולהבין שאתם גם באותה קבוצה, כן? טוב, נדב, כדאי לך מאוד לשתות כוס מים, כי ארגנתי לך פה איזה משהו מאוד מאוד מעניין. בפליפ הזה יש לך פה איזה סרטון ממישהי שנראה לי מאוד מאוד תעניין אותך. את אנה זק, אתה מכיר? איזה הנזק, מת עליה. היא גם יפהפייה, גם מוכשרת, גם מדהימה, גם שחקנית. וואו. הסרטון הזה הוא בשבילך ספיישל, מיוחד. עכשיו אני נותן לך איזו הצעה. אתה תחליט, פליפ או סקיפ? פליפ זה אומר שאני אראה לך את הסרטון, ואתה תשמע מה יש להנזק להגיד לך, באופן אישי. סקיפ זה שאתה מוותר על זה. מה כבר יכול להיות בתכלס? בקטנה, יביא משהו בקטנה, מה יכול כבר לעשות? פליפ. אין שאלה בכלל? מה יש לחשוב? זאת הנזק. אתה בכלל לא שואל אותי מה זה פליפ, מה זה סקיפ, כאילו... כאילו, אולי יהיו לזה השלכות, אולי... למה אולי... שאני אוותר על זה, אחי? זה הנזק. אתה אומר גם אם יש לזה השלכות, לא מעניין אותי. הנזק. יאללה, תתחיל, נו. הנזק. אתה אומר, לא מעניין אותי כלום, אני לא, את לא. הנזק רואה. הנזק אני רואה אותה, פליפ. תן לו לראות את הנזק. הנזק עושה את סרטון, אני לא מתלהב מפורסמים. אבל היא מושלמת. וואו, אמרתי, יאללה, תשימו לי את זה. נדב, מה קורה? שמעתי שאתה בבנים והבנות, ומבטיח לך מלא מלא בהצלחה. שתצליח בכל המשימות ותהיה אלוף, אני אשלח אתך נשיקות וחיבוקים, ותמשיך לעשות את מה שאתה אוהב, אני תמיד אוהבת המון. חיים שלי, אני מואב, וואו, וואו, וואו. שלחה לך נשיקות וחיבוקים. חזרה, חיים שלי, איך אני מואב ביום. תקשיב, נדב, בחיים לא ראיתי אותך ככה. חיים שלי, אני נדב, אני מואב. שומע, אתה יודע, בסוף אוריאן הולך לראות את התוכנית, היא תראית את הקטע הזה, כאילו. תקחו את זה. תקשיב, אתה עכשיו חוזר לספייס, אתה קורא לנתן, אבל אתה לא מספר לו שום דבר. לא רק לנתן, לאף אחד. לא מהבנים, לא מהבנות, כלום. זה בינינו פה. אין בעיה. יאללה. אוהב אותך. אוהב אותך. אני מקבל מסר מנדב, הוא ככה לוחש לי באוזן. נתן, מחכים לך בצד השני של הגבעה. תראה מי מגיע. או, שלום לך, אדון נתן. מי אני רואה? את אבי אברומי. מה אתה עושה פה? תגיד לי, מה אתה רציני כאילו? אתה יודע, נתן, הוא גם גולש, גם ספורטאי, גם חתיך. אתה יודע שהוא גם שר? שמע, יש לך את כל מה להפיע לנו איזה, תן לנו. אתם רוצים משהו? מה זאת אומרת, אבי אברומי הגיע לכבודך. אז אם זה הסוף שלנו, בואי להגיד שלום אחרון, שלום אחרון. הוא לא סתם שר למישהי, כי הוא התאהב פה בליאם. התאהב זו מילה נורא גדולה. אני הכרתי אותה. אני חושב שהיא נורא נחמדה, היא בחורה מאוד אינטליגנטית. אבל איך יודעים, אבי, איך יודעים מתי זה התאהבות? אתה רוצה שאני אגיד לך מתי זו התאהבות? תגיד לי. שהתאהבות היא מגיעה כשאתה מגיע איזשהו שלב שאתה באיזשהו מקום קצת מפסיק לשלוט בעצמך, כשזה קצת משפיע על המצבי רוח שלך, שכל מילה שהיא תגיד או משפט שהיא תגיד יכול להשפיע עליך. ומה היא אומרת בנושא? אני חושב שהיא גם ככה בעניין, לא נעים לי להגיד מה ש... לדבר בעדה. לא דיברתם על זה? אנחנו דיברנו על זה, אבל אני לא... לא נעים לי לדבר בעדה. הבנתי. נשמע. נשמע. אתה מכבד אותה. בדיוק. טוב, אבי, בוא תספר לו למה הוא פה.
נתן, תקשיב, יש עניין. יש לנו הצעה מעניינת לתת לך. זה הצעה שחשבנו עליה הרבה, שגם יכולות להיות לזה השלכות. מעניין. סקרנתם, נו. שים לב. מה אתה רואה פה? אה, אני מכיר את החנות הזו. יולו. מותג מגניב ברמות. מותג מתנות ומוצרים לבית הספר, הכי נחשב שיש. נו, אז איפה... תן לי. אז תראה, אתה הפרזנטור של יולו. אתה רק צריך להגיד לנו פליפ או סקיפ. אבל מה ההשלכות של זה? השלכות. יכולות הרבה דברים, אני לא יודע מה. הם מציעים לי את ההצעה הזו, להיות הפרזנטור של יולו, שזה מכובד ברמות. אני מבין שיש השלכות, אבל מצד שני עומד לי גם דבר שיכול להיות לי ממש מטורף, כאילו, אחרי התוכנית. פליפ. פליפ! יאללה. חתמנו אותך. יופי, מגניב. כל הכבוד. רק תביא את אביב. לא מספר לו מי כאן, לא מספר לו מה קיבלת עכשיו. לא פליפ, לא סקיפ. תודה רבה. אתה יודע מי מגיע? מה זה? אבי אבוני. מה שלומך? איך אתה, אדון אביב? כאילו, מכיר אותו שנים, עושה לו אבי. טוב, הוא לא רק ספורטאי, הוא לא רק חתיך, הוא לא רק מלא בסטייל. יש בעיה אחת. מה הבעיה? איזה קבוצה אתה אוהד? למה, נו? מה? אני תלוי איפה, בחול או בארץ? בארץ. מכבי תל אביב. מה מכבי תל אביב? אני הפועל. מה אתה הפועל? אני הפועל. אני מוכזב לשמוע את זה, כן. אני מוכזב לשמוע שאתה מכבי. לא, האמת, להיות אוהד הפועל זה לא קל. זה לא קל, אתם רק מפסידים. אבל מה זה אומר אוהד מכבי? כאילו, מה, שרוף? אוהד מכבי לא שרוף. פה ושם במשחקים, עם אח שלי הקטן, קוראים לו מתן, שרוף. כאילו הולכים לשרות השירים. כל החיים איתך מכבי, עד יומי האחרון. לא, זה בכלל מכבי חיפה. מה נשמע? תבין, הוא שר מכבי חיפה. ואני אומר, זה חיפה, בואו. זה חיפה בכלל. אני אומר לך, התמכרתי בגלל הטיקטוק לשיר הזה, זה בכלל חיפה. תקשיבי טוב, אני לא נכנס לבלומפילד, יותר לא מכניסים אותי למשחקים. אח שלי הקטן רואה אותי בבית, אני גמור מבחינתו. ראית פעם אוהד מכבי תל אביב, שמגיע לפה ושר שירים של מכבי חיפה? אתה מבין שלאוהד הפועל, לאוהד הפועל זה לא יכול לקרות מה שעשית עכשיו. מה שאמרת עכשיו ועשית עכשיו? אוי, זה היה נוראי, אל תשאירו את זה. אני לא יודע אם אני יכול להראות לך את מה שאני רוצה להראות לך. זה היה נוראי, זה בגלל הטיקטוק, הוא השפיע עליי כל כך, סליחה. אוקיי, אז תן שיר של מכבי תל אביב. יש את הכל בשביל מכבי. נכון, זה שלהם. לעולם לא. אתה יודע מה יש לך פה, בפליפ שלי? מסר מאוד חשוב משחקני מכבי תל אביב בכדורגל. אוקיי, תביא לי לראות. דחוף. אתה לא שואל מה זה אומר. לא מעניין. אם יש השלכות. לא מעניין. אה, יש לזה השלכות. לכל דבר בחיים יש השלכות. לקחת את הסרטון, יש לזה השלכות. לא לקחת את הסרטון, יש לזה השלכות. די, אם אתם עושים לי משהו, אני... לא יודע מה אני אעשה. אני מסוכן, למרות שאמרו שיהיה השלכות. מה קרה? תפליפ אותי, נו, תפליפ אותי. בוא נפליפ אותו. אמר לו, יאללה, פליפ. תפפלפ אותי. היי אביב היקר, שמעתי שאתה אוהד שלנו ואתה משתתף בתוכנית של הבנים והבנות. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה לבנים בך ותומכים בך. שתגיע לגמר ותזכה ותייצג אותנו בכבוד, ובעזרת השם שנשמח אותך בחזרה במגרשים, נשיקות. אני רק שתיקחו את העונה. כל מה שהיה פה, נשאר בינינו. לך תקרא לדניאל ובהצלחה. ביי, תענוג עליי. היה טוב לפגוש אותך. הנה דניאל. מה העניינים, דניאל? קורה. איך אתה? דניאל, אתה יודע מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול ממש? יש לי כל כך הרבה דברים, אני לא יודע לאן החיים כאילו יביאו אותי. מקווה שזה יהיה מקום טוב. תגיד, מה אבא שלך עושה? אבא שלי עובד בחול. איפה בחול? באפריקה. וואו. כן. אז מה, יש כאילו תקופות של חודשים רבים שאתה לא רואה אותו? שלוש חודש שלו בבית ואז הוא בא לשבועיים. וואו. וואו, זה קשה. הוא חסר לך? חסר, ברור שחסר. אני חייב להראות לך משהו. איך קוראים לאבא שלך? מיכאל. מיכאל? אתה לא תאמין, הוא שלח לך סרטון. באמת? כן. יש לך שתי אופציות. או לקחת את ההצעה הזו ולראות את הסרטון ולהגיד פליפ, או לוותר על ההצעה הזו, לא לראות את הסרטון של אבא שלך, ולהגיד סקיפ. ויש השלכות. אבל אתה יודע, יש לך פה סרטון, אבא שלך צילם לך סרטון אישי. השקיע. מה זה השקיע? אוהב אותו. ברור. אז תחליט, פליפ או סקיפ. תחליט, פליפ. זה הדבר הכי גרוע שהיה יכול לקרות לי. או סקיפ. לכל החלטה
יש השלכות. אבי, אמרו לי, אימא לה, אימא לה, שאני שרף בשמדורה על הגבעומר, הנה בא. מלחיץ אותנו עכשיו, מה קורה פה? הייתה כאן משימה סודית.